ושוב איתכם, ושוב איתכם. הנה! אז היום אנחנו לא במחזורית. היום אני רוצה להראות לכם איך אני עושה את הדג שלי. Are you ready? Yeah. אז כולם אומרים, נו, סיוון, תעלי עוד סרטון של מחזורים. אתם לא מבינים איך התמרמרתי. לא נשאר לי כלום בשבת. לא היה לי מה למחזר. בקיצור, אז ככה. מכינה את כל הירקות ככה לדגים. תראה איך קיצרתי לכם, היום לא עשיתי לכם. הנה, שמה פה את הכוסברה. הכל בזה, אין אצלי סירים מיותרים על הגז. בבקשה, אמא שלי צוחקת. שומים, סדרת את הירקות. בבקשה, איך המפזרת? כל הירקות חברים. תנו לא חברים עם גולם. עושים שפגטים. שם את הפחי אדמה. מה שכולם אוהבים. אמא, שימי לי רק גזר. טוב, רק גזר. אמא, את הפחי אדמה. אוקיי, יש את הפחי אדמה. בקיצור, הם אוכלים רק את הירקות. בלי דג. כמה פלפלים. יותר מדי ירקות. עוד איזה הלפינו. הנה. עושה אותו ככה. אמא שלי אמרה לי, אל תקרא אותנו את זה, תעשי לנו חריף. לא, בקטנה, שלוש. מה שיוצא, אני ממוצא. אמא, את מצחיקה אותי. ככה, הנה, הילדים, אתם יודעים. תעלפת. בבקשה. עושים בלילו, יא? הדגים פה ישבו. נשטוף אותם. מהמליחות. אחד נפל, נריב אותו חזרה. עושה אותו חתיכות יפות. איך אני שונאת את הסוף הזה, הזולדתי. ממש מעצבן. הנה, חתיכות יפות. נעשה אותו לשלוש, יש כאלה שאוהבים קטן. מה אני אגיד לכם? אני תעלפת מהתגובות שלכם. אילפתם אותי סופית. אם אני אילפתי אתכם, אתם אילפתם אותי. תודה לכולם על פרגון. מנהגת הפכתי לקוקרית. בואו, זה נשמע קוגרית, לא, לא קוגרית, קוקרית, אחת שמבשלת. תכף נעשה להם את הרוטב. בואו נראה לכם איך עושים את הרוטב. לוקחים את השם. הרוטב. שמים שמן. ככה לא להתקמצן. הדג אוהב את השמן. נביא את התבלינים. יום. מטפחת עפה לה. קצת סי-פוד. מאכליה. פפריקה אדומה. זה עם שמן. לא. לקחתי בלי השמן. טוב, יש לי גם עם שמן, גם בלי. פפריקה.
מרוקו. חולה מרוקו סופית. מלא פפריקה יש לי פה. אני פתוח חנות. קצת פפריקה חריפה. בקטנה. ממש בקטנה, טיפין טיפין. הנה הבן שלי הגיע. מאמי. אוי, תעלפת. יפה של אמא. חיה בבית ספר? כן. אוקיי. ככה בין לבין יש בלטמי. ככה מרסקים את כל הגושים. איפה המלח? מטביעה אותם סופית. בבקשה. יוצא דג, דלוקס. לפעמים נסע עם חומוס, לפעמים עם... קוראים להם הבינז הקטנים, הפימה בינז. לימה או פימה? רגע, אני תכף אראה לכם. בייבי לימה בינז. אני אעשה גוגל, אני אגיד לכם איך ככה חפו זה גם בסדר, הולך להיות להתערבב. זהו, עשי ככה, צריכים לסדר את הדגים. אחד, אדם. למה? לא היינו בבית ספר? חזרנו מבית ספר. זהו. מה, מאמי? יש לך משהו להגיד? למה את עושה קצת דגים? את רואה? אני אעשה דג, הם רוצים קציצות דגים. אני אעשה קציצות דגים. אנחנו תמיד אוהבים רק קציצות דגים. לא, אני בשבילי לא. רק קציצות דגים אנחנו אוהבים. מגוונת, מגוונת. כן, מאמי, אתה רוצה להתלונן? אבל... הנה. לכל האומה, בעלי מתלונן. חס וחלילה, הקציצות של אשתי, הדגים של אשתי הכי טעמים בעולם. אין מה להגיד. טוב, נו, אני אתחן אותה. רגע, אני אשטוף אותה, אני טוב בשטיפה. אני טובה במחזור. את שמעת, סיוון? על נכון, הבריסקט שאת עושה? נו. פעם בישלת את זה עם קוקה קולה? די. אומרים שזה חבל על הזמן. אני צריכה לעשות לו תוכנית לבד. תוכנית אני עושה לך. באמת, אני אומר לך. עם קוקה קולה זה יוצא מעדן. לכל אוהבי קוקה קולה. חבר'ה, לכל המעריצים והמעריצות, אני פותחת ערוץ לבעלי.
אני אשלח לכם את הלינק העדכני. מי אוהב אותך יותר? מאמי, אתה רוצה כזאת חתיכה בשבת? תמיד אתה מבקש קטן. מאמי, זה קטן מספיק? גדול. איפה הרגיסטריישן, מאמי? טוב, אני אשים לך אותה. מאמי, הרגיסטריישן. מיילה. הרגיסטריישן, איפה שם? מה זה אומר? של האוטו. שם, על הכיסא. אתם מכירים את אלה שמחביאים את הבלגן? תקליט את השולחן, תרים את השולחן, אמא. אין לי ניירות. אם את פה תחת הכיסאות, כל כולן ירד על הכיסאות. אם אתם פותחים, כל כיסא יש עליו משהו. כל הבלגן בכיסאות. איך אני? הנה, אני מגלה לכם את כל הסודות. מתעלפת. גם למחזרת וגם מעלים הבלגן. הנה, עושים קצת ככה עם מים חמים. הטיסה נוחתת ב-6:40, זה צפוף? הוא לא שומע. הלו, אבנר. אימא. אימא שלי לקראת. איך עשית, אימא? פצצה. Do you like? Oh yeah. את הזולדתיות, אני לא אוהבת. אולי נעשה לו את זה? חתיכה קצת יותר. לא, מאמי, בשביל לידה קטן. הנה קטן. אז מה את אומרת? את זה או את זה? תעלפת! זהו, עושים ויש. לתנור יוצא דלי. תעלפת! זהו, מספיק לכם להיום.